לעשות כרצון איש ואיש. לעשות כרצון איש זה מרדכי, ואיש זה המן. מי אמר? אולי הפוך. כתוב לעשות כרצון איש ואיש, אז חזל דורשים. איש הראשון מרדכי, איש השני המן. מי אמר? אולי הפוך. אבל בפשטות, תמיד מקדימים את הצדיק לרשע. לעשות כרצון איש ואיש. ודאי אם אנחנו כבר עושים חשבון, למי לעשות חשבון? למרדכי או לאמן? קודם כל מרדכי, אחר כך אמן. אבל בדרך רמז אומרים, ואיש, זה אותיות בהיפוך אותיות יאוש. מי היה מתייאש? אמן. אמן התנפח, התנפח. ברגע שהוא ראה שזהו מדרדר, הלך התייאש. מה יהיה? כבר, אם זה ראה יהודי מרדכי, זה נפול טיפול לפניו. הלך התרסק מטה-מטה. זה אמן, יאוש. איש, זה מרדכי, זה ראשי תיבות, אין שום יאוש. זה מרדכי. גם כשהוא ראה עיר שושן נבוכה, גם כשהוא ראה רצים יצאו דחופים, אין מה לעשות. הוא לא, זה קרע את בגדיו, לא עסק ואפר, שלח למרדכי, שלח לאסתר. אני לא מתייאש. יהודי לא מתייאש בשום מצב שבעולם. גם אם נראה לו המצב תקוע, שום דבר לא זז. הוא ימשיך לדפוק ולדפוק, וכמו שהגמרא אומרת, בן קיש שהקיש על שערי רחמים. זה מרדכי. דפק ודפק ודפק על שערי רחמים. צריך לדעת שבמשתה, בזמן משתה היין בסעודת פורים, זה שעת רצון גדולה מאוד. זה כביכול מה שאלתך ויינתן לך. ובשולחן ערוך כתוב, כל הפושט יד נותנים לו. אומרים שכל הפושט יד נותנים לו. אבל כל הפושט יד נותנים לו. למה אומרים כל הפושט יד נותנים לו? למה לא כל הפושט ידיים נותנים לו? כי הקדוש ברוך הוא רוצה שאני אעזור לך, לא בשביל שאתה תדאג וזהו, אני ואפסי עוד. משה עם כל הגדולה שלו עזר לעם ישראל, וכשהגיעה שעת המבחן אמר, מחני לה מספריך אשר כתבת. מרדכי בסוף המגילה מעידה עליו, דובר שלום לכל זרעו, כי גדול מרדכי... כי מרדכי היהודי משנה למלך אחשוורוש וגדול היהודים. אז אומרים בדרך רמז, מה זה משנה למלך אחשוורוש? הוא משונה מהמלך אחשוורוש. אחשוורוש, כל הגדולה הזאת שעשה, עשה לעצמו. עשה משתה בערותו, עושרו, ואת עיקר תפארת גדולתו, ואחרי כל מה אתה חושב שהאחשוורוש כזה, ויעשה למלך אחשוורוש מס על הארץ ויהיה הים. הלך לחסות את כל מה שהוא נתן בהתחלה, הלך לגרוף את זה בחזרה. מה אתם חושבים שאתם אוכלים בחינם? אתם תשלמו על הכל, רק תחכו עוד קצת. כמו למען הרבי. נראה, בטח. אבל מרדכי היהודי משונה מהמלך אחשוורוש. מה? הוא גדול ליהודים. הוא רצוי לרוב אחיו, לא דואג לעצמו. דובר שלום לכל זרעו. נכון שנתנו לי גדולה, אבל לא בשבילי. אני עושה את זה בשביל להטיב לאחים שלי היהודים. אומרים שהקדוש ברוך הוא אדם פושט יד. הקדוש ברוך הוא, אל תפשוט שתי ידיים בשבילך. תפשוט יד, ואת היד השנייה תשאיר בשביל לתת לאחרים. ואז אני אעשה אותך צינור שתוכל לתת. אבל הזמן של משתה היין, הזמן שהאדם מסעודת פורים, כמובן שלא מתוך הוללות, מתוך שמחה, אדם יכול לפעול גדולות ונצורות. לפני שנה, בסעודת פורים, ישבו כמה מלמדים, איזה צוות של תלמוד תורה, ומנהל תלמוד תורה, חיכה, היו לו שני בנים, אחד בגיל 11, אחד בגיל 9. ומאז, הוא חיכה. והישועה בו ששם היא להגיע. בשנה שעברה במשתה היין, ישבו כמה מאנשי הצוות, ואז הם אמרו, אנחנו שותים עכשיו לחיים, שבעזרת השם, שנה הבאה, אז הקדוש ברוך הוא יפקוד אותו בבן, וייתן לו. והשנה, אני לא זוכר אם זה היה בשבט, או חודש לפני, נולדו לו תאומות. פלפלות, במשתה היין, מה שאלתך ויינתן לך, הקדוש ברוך הוא נותן, בזמן, בשעת רצון, לדעת לקחת את המוסר הגדול הזה ממרדכי, איש יהודי, איש, אין שום יאוש, לא להתייאש, גם אם נראה לי שדפקתי, וכבר התייאשתי מלבקש רחמים, יאוש זה אמן. אין יאוש, אדם יקיש על שערי רחמים, יתפוק ויתפוק ויתפוק, והימים האלה נזכרים ונעשים. הקדוש ברוך הוא יקבל ברחמים וברצון את התפילות שלנו. ונזכה, כתוב לעתיד לבוא, חנוכה ופורים לא בטלים. הימים האלו כל כך גדולים, המעלה שלהם גדולה. לדעת להכניס בכל דבר ודבר, שבאמת כך רצון השם. זה רצון השם בכל דבר ודבר. לא יהיה את ההפך מאשר כריכה בדרך.
ולפעמים העולם רואה מצב תקוע, לעשות ריקוד על המצב הזה שתקוע. כי לעתיד לבוא נראה שגם המצב הזה היה בדיוק, זה הייתה הישועה הכי גדולה לבן אדם. והדבר הזה מוליד עוד ישועות ומוליד עוד שפע לבן אדם. שבן אדם רוקד על מה שנראה לו שהוא לא מבין, מה, אני עכשיו תקוע פה. ואני צריך לשמוח על זה. כי הקדוש ברוך הוא אב רחמן, ואם הוא עשה לי זה, סימן שככה זה הכי טוב. אבל אני לא מבין, ברוך השם שאני מבין שאני לא מבין. יש כאלה שהם חושבים את עצמם חכמים, ואז יש להם, מסתובבים במרירות ובעצבות. למה קודר הלך בלחץ אויב? למה אתה הולך בכדרות ובלחצות? הקדוש ברוך הוא הביא אותך למצב כזה, זה המצב לכתחילה. צריך לשמוח בזה ולהאמין שזה רצון השם, ככה הכי טוב. כי אנחנו מבקשים שאנחנו נבין ותחזן עינינו בשובך לציון ורחמים, שאנחנו נראה את הישועה בעיניים של בשר, זכה בעזרת השם לעלות ולשמוח בבניין בית המקדש שיבנה במהרה בימינו, אמן.